היי אנשים, מה קורה? שוב פעם, אני מיכל, היום אני אעשה לכם סרטון של קופסת יאנג בוקס. בעצם סופר פארם שלחו לי את הקופסה שלהם, כמו שאתם יודעים יש גם את סופר פארם יאנג, אז זה בעצם זה, וזה מוצב ממש חמוד כזה עם כל מיני מוצרי פור וזה. אז אני עדיין לא פתחתי את הקופסה הזאת ואני רוצה לתת לכם, וואו שלא ייפול, אני רוצה לתת לכם סקירה מלאה, זאת אומרת יותר נכון רושם ראשוני על הקופסה. אז בואו נפתח, בואו נראה מה יש פה. מה זה? מזל טוב, קופסת יאנג בוקס הגיעה עד אלייך. נה נה נה, נבחרת להתנסות ולספר לחברות סופר פארם יאנג על המוצרים הכי חדשים בסופר פארם. אז כן, אוקיי, אני אראה לכם איך זה נראה מבפנים, ממש חמוד עם כזה טלטלים כאלה ורודים, כן, קישוטים. בקיצור, הדבר הראשון שאני רואה פה זה מ-Natural Formula. אני מחזיקה את זה כאילו זה כזה, פרסומת. לא, זה לא פרסומת. בקיצור, אני מאוד אוהבת את החברה הזאת כי היא לא מנוסה על בעלי חיים. אז בעצם, זה קרם קרטין טהור שזה נועד להגנה על השיער בזמן החום, אם נגיד אתן רוצות לעשות החלקה, בייביליס, כל דבר, זה פשוט יותר יגן על השיער מאשר בלי. אז אני אשקר לכם שרציתי את הדבר הזה הרבה מאוד זמן, כי שמעתי עליו המלצות ממש טובות, ובום, הנה יש לי זה פה ביד. אז כמו שאני רואה זה עם שפורפרת, וזה ממש קרם, פשוט שמים את זה בשיער, כאילו, לא קשה להבין. אוקיי, הדבר הבא שאני רואה פה, וואו, וואו, וואו. אני ממש מתרגשת לקבל את זה, כי זה דריי שמפו, שמי שלא יודע מה זה בעצם שמפו יבש. זה ממש יכול לעזור לי בצבא, כי השיער שלי, בגלל שאני כל הזמן מזיעה ועובדת ושמה קסדה על הראש, אז השיער שלי הופך לשומני ומקוזל ולא כיפי בכלל. אז לקחת את זה איתי ולהשתמש בזה, כמו שרשום פה, זה סופח שומנים ומעניק נפח, ובדרך כלל זה ליום השני, יום אחרי החפיפה משתמשים בזה. בעצם, ביום שאתם לא חופפים את השיער, תשתמשו בזה, תשימו את זה פה, ממש בשורשים, וככה תעשו את השיער, למי שלא יודע מה זה בעצם. אז זה של טוני אנד גיא קלינז, לונדון סלון, כן? והדבר האחרון שאני רואה פה, זה... מה זה? קול דפיינג קרים. זה בעצם מאותה חברה של טוני אנד גיא קלאסיק. זה בעצם קרם לחוץ לעיצוב שיער. זה בעצם אמור לשמור על מראה שיער חלק, נעים, עם נגיעות ברק ומרענן. כן. אז זה אמור, יש איזה ריח ממש טוב. זה אמור להחזיק את העיצוב של השיער שלי. אוקיי, אז זה הכל, אלו שלושת המוצרים שבעצם קיבלתי בתוך הקופסה הזאת, והם בעצם שלחו לי עוד חבילה, שזאת בעצם החבילה הזאת. בואו נראה מה יש פה. אז יש פה בעצם מברשת תרמו קרמית לעיצוב שיער מקצועי, וזה במידה לארג', וזה מנטורל פורמולה, ויש פה אחת גם במידה מדיום, ויש פה כל מיני סיכות וגומיות מבייביליס. ויש פה את הדוגמאות של זה עם הטוויסט סיקרט, שזה בעצם... הנה, כן. אז יש לי פה גם את הטוויסט... איך אומרים את זה מהר? טוויסט סיקרט. אוקיי, חפרו על זה מלא ביוטיוב, אז... באמת מעניין אותי אם אני אצליח לעבוד עם זה, אם אני אוכל לעשות כל מיני עיצובים, כי נכנסתי וראיתי כל מיני תסרוקות שמלמדים וזה, ואני אומרת לעצמי, גם אני רוצה לנסות. היה לי את זה פעם כשהייתי ילדה קטנה, כאילו ממש ממש קטנה, אז לא קראו לזה טוויסט סיקרט, ואת האמת ש...
ממש הסתבכתי עם זה. אני אגיד לכם את האמת, אני לא חושבת שצריך לקנות את הדבר הזה כדי לעשות סלסולים. אפשר פשוט לגלגל לבד, אבל אז קשה לתפוס את זה ואז הכל מתקרזל, זה פשוט עושה את העבודה יותר מהר ויותר בקלות. סופר פארם פשוט רצו שאני אעשה לכם תסרוקת לסילבסטר, אז טוב. אז משום שאחותי קצת יותר טובה ממני בטוויסט סיקרט, נתתי לה את הידיים החופשיות לעשות מה שבא לה. היה לה גם רעיון, אז זה מה שהיא עשתה. היא בעצם צירקה את השיער שלי וחילקה אותו לשני חלקים, כאשר חלק אחד היא חילקה אותו לעוד שלושה חלקים, וככה עשתה טוויסט לכל חלק. ואחרי זה אתם תראו שהיא גם עשתה את זה בצד השני. אותו דבר. כמובן אחרי שהיא מסיימת כל טוויסט, אז היא קושרת את זה עם גומיה קטנטונת, ואז היא בעצם לקחה את שלושת הטוויסטים שהיא עשתה בצד הראשון ובעצם עשתה מזה צמה. ככה זה יצא צמה של טוויסטים. ואז היא עברה לחלק השני ועשתה בדיוק את אותו דבר, חילקה את השיער לשלושה חלקים קטנטנים ועשתה שלושה טוויסטים, ולבסוף כן כן היא עשתה מזה צמה. כעיקרון למראה יומיומי אתם יכולים להישאר עם שתי עצמות האלה, אבל אנחנו רוצים שזה יהיה קצת יותר פנסי לכבוד הסילבסטר, אז היא עשתה את זה כמו קשת, לקחה עצמה אחת, העבירה לצד השני, מעל הראש שלי, ובעצם גם את עצמה השנייה, ועל מנת להחזיק את זה היא תקעה סיכות סבתא וגם לשוונצים שלי. וכן, כמו שאתם רואים, אני שמתי ספרי על מנת לקבע את המראה הסופי, וזהו, מקווה שנהנתם. טוב, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ומי שחוגג את הסילבסטר שיהיה לו שנה טובה ומוצלחת, כן. אז ביי!